חגיג דף ג', השור מתחיל בעזרת השם, שורה רביעית מלמעלה. למדנו בסוף השיעור הקודם, חירש שהוא מדבר ואינו שומע, או שומע ואינו מדבר, אחד משניהם פטור מראייה, אבל חיה בשמחה. שואל את הגימור, ראייה דפטירה ומה ומישנליה שמחה למחייבה? עונה הגימור, ליה, ריה גומר, ראייה, ראייה מעקל. שווה, כתוב כאן, יראי כל זכור לעלות לרגל, וכתוב בהקל, אקל אומר רש"י. המלך היה קורא משנתוירו באזורי בכל מוצאי שמיטה בחג הסוכות. דכסיו, אקל אסאום, אה אנושים ואנושים ועטף. וכסי בבואי חול ישראל ליה רויס. יש לנו גזירושו ומלי רויס. אך כמו שם, מי שאינו שומע או שאינו מדבר, פטור מהקל, כר גם הוא פטור מראייה. ואוסם בהקל מידונו שהוא פטור. דכסיב, למה צריך לבוא? למען ישמעו ולמען ילמדו. ותעני, למען ישמעו, פרט למדבר ואינו שומע. שהוא לא שומע את מה שהמלך אומר. ולמען נלמדו פרט לשוימיה ואינו מדבר. אז זכרם מבינים כעת שהכוונה שזה שהוא לא מדבר, הוא לא יכול ללמוד. לכן הוא מתמעט מן למה נלמדו. לממרא <אח> דך אלוהים אלוהי גומר, מי שהוא אילם או לא מדבר, לא יכול ללמוד. ואה נוטרי הילמה, היו שני אילמים, דאבו בשבבוסה בשכנותו דרבי. בני בראטה דרבי יחנן בגודגדה. הם היו נכדים, בני ביתו של רבי יחנן בגודגדה, וארון אלה שאומרים שהם היו אחיינים שלו. בני אחסה, בני אחותו דרבי יחנן. דקולעים אז דא אל רב לבי מדרושה, מתי ששכנם רב הקודש נכנס לבסמדרש, אבו איילה ויאספק אמהו, ישבו לפניו לשמוע את דרשתו. ומנאי דברישעיו כל הדרשה, הם נענעו בראשם, ומרחשון סיפו וסיו, והשפתיים שלו היו לוחשות. ובואי רבי ר וישתכר ואז נמצא עד עבור גמיר הם למדו כבר, בהדרשות של רבים ידעו, אילכסה, כל המשניות, וספרו, וספרי, וכולה כל גמרא. אז רואים שגם אדם אילם יכול ללמוד. רומם הזוטרי, קרי בלמען ילמדו. דהיינו אפילו שבאמת המסורת היא לקרוא למען ילמדו. אבל הדרשה היא שאפשר לקרוא זאת למען ללמדו. רק מי שיכול ללמד אחרים הוא חיה בהקל והוא חיה ברעיה, מי שלא יכול ללמד אחרים כה אילם, אז הוא פטור מהקל, ומילא הוא פטור גם מרעיה. רב אש אומר, בלי הקושייה מהשני האילמים האלה שהורים שהם למדו, אז ודאי למען ילמדו. דהיינו הדרשה של הברייסה ודאי מבוססת על זה שמפרשים את הפסוק למען ילמדו, ולא כפי המסורת למען ילמדו. דיסל כדאי תוך למה נלמדו, ומה תאמר שהדרשה של הברייסי היא ויקימנו למשתה אלוהי לא גומר, שמי שאינו מדבר הוא לא יכול ללמוד ולכן הוא מתמעט ממה נלמדו. מלמען ילמדו. שומר לא לישומה לא גומר, אי מלמען ישמעו נפקה. מסביר רש"י, הרי אמרנו בתחילת הברייסי למען ישמעו פרט למדר בבינו שומע, וענן סעדה דתיימה משום דלוי לא גומרו, כיוון שהוא לא יכול ללמוד, שלא יובין כל מה שהוא לפונוב. אם כך לא מולי למד אטו למען נלמדו פרט לשמע אבינו בדאבו. כי אם נסביר אלי דמאן דלם משתה אינם אלגומיר, כי הוא גם לא לומד מלמען אישמו ממעט לי. וטויסס מחדדים שהגימור הבינה שלמען אישמו הכוונה לא סתם לשמוע אלא להבין, שהוא שומע והוא מבין. אם כך, אם אתה סובר שהדרשיים מלמען ילמדו ומישהו אילם הוא לא לומד, אז לא צריך פסוק, כבר יודעים מלמען אישמו. אלא ודאי הדרשן מלמען ילמדו ולכן ממעטים אילם, כי למען איש מוי אי אפשר למעט אותו כי באמת יכול לעצמו, בעצמו ללמוד, הוא רק לא יכול ללמד אחרים. עומר הפנחום, חרש באוזנו יחס, פוטו מן הרייה. שנבר ממליץ ממיס וס שהמלך משמיע באוזניהם. באוזניהם לשון רבים, שמי שיש לו שני אוזניים, הוא שומע בשני אוזניו, הוא חיה בהקל. אבל מי ששומע רק באוזן אחת, הוא פטור מהקל. אם ממילא לומדים מההקל שהוא גם פטור מריה, בגלל זה ראשו ודלהיל. שואל הגמור ואי באוזניהם מבו אלא באוזניהם, דכולו ישראל. אוזניהם לא שרבים, זה לא האוזניים של כל אחד, האוזניים של כל ישראל. עונה הגימור, ראו מנגד כל ישראל, נפקה. דוחה הגימור, אם מנגד כל ישראל, אבי אמיני, אף אגב דלא ישעמץ, צריכים להיות נוכחים שם, אבל לא צריכים להבין לשמוע. כל סבך עמודת באוזניהם, והוא דשעמץ, צריכים לשמוע, דהיינו צריכים לעמוד קרוב, לשמוע מה המלך. עונה הגימור, ראו מלמה אני ישמעו נפקה. אם כך מיותר באוזניהם לעמד אותנו, שדווקא מי ששומע בשני אוזניו, הוא חיה בהקל וממילא ברעייה. מי ששומע רק באוזן אחת, כל שכן חירש גמור, הוא פטור מהקל והוא פטור גם מרעייה. עומר רבי תנחום, חיגר ברגלו יחס, הוא צולע ברגל אחת פוטומנריה, שנאמר שולש רגולים. רגולים, מי שיש לו שני רגליים בריאות, שואל תגמור ואורגולים יבוא לפרט לבעלי קאבין, אומר רש"י, שחתכו רגליהם, ויתנו קו קטן בסוף שוקו, נותנים שם רגל תותבת. זה מתמעט מרגולים. או נהג עם מורה, ההוא מפעומים נפקה. כתוב שולש פעומים בשונו. דתניה פעומים, הם פעומים עלו רגליים. וכי נועים מאוד תרמסנו רוגל רגלי, עוני מידל עם רגלי הדלים. ואוהם המיופו פעומי בנעולים. אז רואים שזה רגליים, כל אחד הקר... לובשים על זה נעליים. בס נודיב. אם כך, מפעומים כבר מיעטנו בעלי קאבין. מה זה רגולים? זה בא למעט חיגו ברגלו יחס. דור אשרובע, מאי דכסים היופו פור מאייר בנודים בסנודיב. כוונת הפסוק, כמונו עם רגלם של ישראל בשור שואלים לרגל. בסנודיב, הם נקראים אז בעלייה לרגל בסנודיב, ביטושת אברום אבינו שניקרו נודיב, שנאמר, נדיבי עמים נאסופו, עם, עם אלוהיכי אברום, אלוהיכי אברום ואלוהיכי יצחק ויעקב, אלו אלוהיכי אברום שהתחילו לגר עם נדיב העם נאסופו, הם באים מהעמים להתגייר, והם באים לעם אלוהיכי אברום, אברום היה הראשון שיקר בבוירוי, ו וזה כמובן גם הפסוק, מה היפה פה מהר בנעונים, באס נודיב, שכל האויל הרגולים אומר, אומר המארשו, הם הולכים כמו שאברום אבינו, הוא היה הראשון שעלה להר המוריאו להקריב קרבן. מביאה הגמרא עוד מאמר של רב, רב תנחום. עומר רב כהנא דור האשר רב נוסון במינימי משום רב תנחום. מי דכסיב בבור שהטילו אחי יוסף את יוסף, והבוי ריק, אין בוי מים. ממש מה שנאמר ואבוי ריק, אין יודע שאין בוי מים. מה זו הכפלות? אלו הפסוק בא לומר, ואבוי ריק, אל תחשוב ר רק ממים הוא ריק, מים אין בוי, אבל נחושים ועקרבים יש בוי. אומר הרמב"ן על הטורו, אחי יוסף לא ידעו, לא רצו להרוג אותו. אבל היה שם נחושים ועקרבים, ובנס הוא ניצל מהם. תון רבונו, מה רב יישא ברבי יוחנן בן ברויקוב, הרב לוזור לא בן חיסמו, שהולכו להגביל, ברגל צריך להגביל פני רבוי, שהולכו להגביל פני רבי יהושע בפקין. אומרו להם רבי יהושע, מה חידוש אוי ובסמן רשעים. אומרו לו תלמידיך אונו, ומאימיך אונו שוי סין. אומר אומר להם, אף על פי חן אני רוצה לשמוע, אי אפשר לביסמנט רשבולי חידוש. אז הוא שאל אותם, שבוס של מי איסו? כפי שמבואר מסכס ברוכס, רבון גמליאל סילקו אותו מהנשיאות, ומינו את רבלוזו בן עזריה לנוסי. אחר כך החזירו את רבון גמליאל, אבל רבלוזו בן עזריה גם נשאר. אז תקנו ששלוש שבועות ידרוש רבון גמליאל, וכל שבת רביעית ידרוש רבלוזו בן עזריה. אז הוא שאל אותם, של מי התור? אז הם אמרו לו, שבוס של רבלוזו אומרו לו בפרשס האקל, ומה הדורש בו? אז אמרנו לו, האקל אסרון כתוב, האנושים האנושים והטף. אם האנושים בויים ללמוד, הם שומעים מהמלך מה מקיימים מצווה סלימות תוירו. נושים בויס לשמויה, אומר תויסס מירושלמי, זה דלוי בן עזאי, שגם אישה חייבת בלימוד תורה, לא, אישה פטורה מלימוד תורה, לא כמו בן עזאי, ממילא היא לא מקיימת לימוד, מקיימת לשמואי, היא שומעת את המצוות שהיא צריכה לקיים. אבל טף, לומר לא בויים, הם לא מבינים כלום. אלא כדי ליטון סוכר למביהם, הכתורות צוותה להביא את הטף כדי לתת <שת> שכר למביהם. אומר להם רבי יהושע, מרגוליס, תויבו עיסא ביתכם, כזו דרשה, וביקשתם לעבדו ממני. ואוי דור אשר רב לוזר בנזרי. כתוב אצל ה' האמרת היום, החשבת היום, והשם האמירך היום. אומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם הססוני חטיבו אחס בואי לו. אומר אשי שבח אחד, שבח מיוחד, לומר אין כמוך לקר בחנוך ללוקה. ואני אהסה אסכם חטיבו אחז באוילום, אומר הקדוש ברוך הוא. אל תמסיסוני חטיבו אחז באוילום, שתכסיב שמע ישראל השם אלוקין השם אחד. אני אהסה אסכם החטיבו אחז באוילום, שנאמר, ומי קהמחו ישראל גוי אחוד באורץ. ואפור רבלוזון בן עזריה פוסר ודורש. כתוב בפסוק דברי חכמים כדורווינוס וכמס מיירוס נטועים באלה סופויס ניתנו מרוי אחוד. לא מונים שלו דברי תוירו לדורוון, דורוון זה במלמד הבקר, במקל שאיתו מובילים את יש שם בקצה, יש מסמר, שאם הבהמה נוטה מה... מהתלם, מה... מה מחזירים אותה על ידי, שדוקרים אותה במסמר. למה דברי תורו נמשלו לדורבו לא ימלוך. מה דורבו זה מכוונס הפורת לתלומיו, לתלמי השדה, לא יצא חיים לעולם כדי לזרוע, כדי שיוכלו להוציא תבואה לעולם. אב דברי תורו מכוונס למדמי דרכי מיסא לדרכי חיים. אם הדורבו זה מתאלתן, הוא לא תמיד באותו מקום. אב דברי תורו מתאלתן, הם עלולים לעבור מהעולם. תמוד לא עם המסמי רויס, הם תמיד קבועים, גם תקונס חכומים לעולם קבועים. אם המסמר זה חוסר ולא יוסר, שתוקעים מסמר בהקיר, אז הוא מחסר מהקיר ולא מוסיף לו כלום. אב דברי תוירו חסרין ולא יסרין. אומר הרי על יין זאת אומרת שמי שלומד תורה הוא חסר מממונו. תמוד לא עם הנטויים, לא כתוב כמסמרויס תקועים, אלא נטויים. מה נטייה זו פורו ורובו, נטייה זה אילן שנוטים אותו. אב דברי תוירו פורים ורובין. ממונו יתרבה משלומד תורה. בעלה אסופויס אלו תלמיני חכם שישם אסופויס אסופויס קבוצות קבוצות ואייסקי מטוירו. הלא לא מטאמין ולא לא מטהרין הלא לא איסרים ולא לא מטירין הלא לא פויסלין לקרוני להידוס, ולא לא מכשירין. שם איה מר אודום איך אני לא מטוירו מעטו? זה מטמא זה מטהר. תעמוד לא אמה כולום ניתנו מרוי איכות. קיי לכות נסונום. אומר רש"י אף אחד לא מביא ראייה מתורה אחרת כולם מביאים מאותה תורה ראייה לדבריהם. פעם פרנוסך דהמורון, כולם מביאים מתויר הסמאי של רבנו, לא מנובי אחרון. מפי אדוהים כל המעשים ברוך הוא. דכסיב. ואי דאבר לא הקים אס כל הדבורים, הואיל. הפאת עשה אוזנכו כסס, זה המשפך שממנו שופכים את הגרעינים לריחיים, וקנה לכל לב מי ונשמויה אס דברי מתאמים ואס דברי מתהרים. אס דברי איסרים ואס דברי מתירים. אס דברי פויסטים ואס דברי מכשירים. ואתה תזקק את כל השיטות ותראה מי יותר צודק וכך תפסוק הלכה על... בלוש נעזר אומר להם רבי ישוע, אין דור יוסון שרב לוזו לא בלעזר ישור בתוכו, בדור הזה שיש את רב לוזו לא בלעזר הדור לא יתום. שואל את הגמור למה הם אמרו לרבי ישוע, תלמידי חונו, לא רצו בהתחלה ללמד אותו, ולאמרו להם בידה שאמרו להם מיד מה שהם שמעו. עונה הגמור הם פיחדו משום מייסע שויו, נתניה מייסע ברבי ישים בן דורמסקיס שהולך להגביל ברגל פני רב לזר בלויד. עומר לו שואל את רב לזר מה חידוש אוה בסמד השיועים, עומר לו נמנו וג ארץ סיכון שזה מעבר לירדן, שמויש רבנו קבע זאת, מעשרים עשר עוני בשביס. מה הכוונה? כמו שנראה לאלון, בשעה שעלו מבובל לא קידשו את הארצות האלו, אז הם נשארו חוץ לאורץ, זאת אומרת, קדשו בקדוש ארץ ישראל, ממילא מותר לעבוד שם משמיטת. מצד שני, תרומות ומעשרות נוהגות שם מדרבנון, כמו בשאר המקומות הקרובים לארץ ישראל. אז בשנה השביעית, אז בארץ ישראל אין שום תרומס ומייסרס. כיוון שזה אפקה, פטרו מתרומס ומייסרס. אבל שם שלא נוהגת שמיתה, אז יש תרומות ומעשרות. עכשיו כך, כידוע, בכל שנה מעשרים, תרומק דוילו, מזה מורידים תרומס מייסרס, ואחר כך מייסריש ללוי, ואחר כך מייסר שייני, בשנה השלישית, ובשנה השישית, במקום מייסר מייסרשני, מייסרוני. מה קורה שם בשנה השביעית? מועשרים מייסרוני, עוד מעט נראה למה. עומר לוי, אמר רב לזל רב יויסי, יויסי שויט יודכו וכבל עיניך. פרושת יודה וקיבלינוב, הוא נהיה עיוור. אומר רש"י, למה הוא הקפיד עליו? הוא הקפיד שהוא עושה עטרה לדורש שהם תקנו את התקנה הזו, ובאמת הוא תקנה קדומה, כמו שנראה, הוא יביא לו מיד. לכן הוא הקפיד עליו. אז הם כבר פיחדו, אומר המארשור, מה הקשר בין שני המעשים? לכאורה צריך לפרש אחרת. הוא הקפיד עליו, למה הוא לא אמר, תלמיד חון העוני, ואני לא רוצה לומר בפניך? ולכן הם פיחדו והם ככה כן אמרו תלמידי חורנו. אומר המארשו, ולכן הוא הניש אותו בעיוורון, כיוון שהוא מוירה לוחה לא בפני רבוי, בלי להקדים ולומר תלמיד חורני, ממילא מוירה רואה בפני רבוי חי מיסה, מי זה, וסומל חוש ובכמס, לכן הוא הניש אותו בזה. על קופונים, לכן הם כבר פיחדו והם אמרו תלמידי חורנו. עכשיו כך, מה היה המשך המעשה? בוא חורב לזר ואומר, סויד השם לי ירי אוב וברי סויד אפילו שאלו החכמים בסמדרש לא ידעו שזו תקונה קדומה, הם קלעו לאמת שככה האמת אומר לוי, לכם אולם. אל תוכישו למניינכם. סויד השם לי ערב, ירא השם. הם יודעים את הסוד. כך מקובלן עם רבי יוחנן בזקה ששומע מרבי. ורבי מרבי. זה כזה ברור כמו אילכס אלמוהישם מסינה, ככה הראש מסביר. אמונו מויוב מאסרין מייסר עוני בשביס. מה אתה? הרבה כרוכים, הרבה הערים, כיבשו אוי למצרים, בשעה שישוע בנו נכנס לארץ. כבשו זאת, וזה קיבל קדוש ארץ ישראל, ולא הקיפשו מולי לבובל. בשעה שגלו מלבובל, הקדוש מארץ ישראל ירדה, ואז כשחזרו, הם לא קידשו את הערים האלו. מפני שהקדוש הראשון הוא שקידש יהושע, קוד לשייטו, ולא קוד לא עשית לו רק עד הגלות. והניחו הם לא קידשו את זה בחזרה מולי בובל. כדי שיסמכו עליהם עניים בשביס, בשמית הכל הפקר. אז אין לעניים לקצ'יק זה הפקר לכולם. לכן השאירו שם שלא יהיה לזה גדוש ארץ ישראל ויכלו לזרוע שם ויש שם להנים לקט שיקחו פיה. וכיוון שעיקר התקנה הייתה בשביל להנים אז גם תקנו שזה יהיה מייסרוני ולא מייסר שני כי זה הכל הרי את הכל הסחר חולים יכולים לתקן מה שהם רוצים הם תקנו מייסרוני עוני. טונה לאחר שנשיאה שוודאייתו היא של רב לזר. עומא יהי רוצנו שיערזרו עיני יוסף לימון וחוזרו. עד כאן דף ג.